לא, בהמשך לסרטון הקודם, אני רוצה לראות איזה סרטון של דקה, שהנחת יסוד מאוד מאוד חשובה, שאין להם דבר כזה אנשים מקולקלים ב-NLP. אוקיי, אני באתי מכל העולמות של NLP, קואוצ'ינג וכל מיני כאלה, בהנחת יסוד אין אנשים מקולקלים, אין באדם שקם מקולקל בבוקר, כאילו קם לעולם מקולקל. הוא יצר עם עצמו אמונות, הוא יצר עם עצמו הרגלים, הוא יצר עם עצמו אישיות, הוא יצר עם עצמו דפוסים, הוא יצר עם עצמו המון דברים, אוקיי? תבינו זה, לא נולד באדם מקולקל. יכול להיות שיש דברים תורשתיים שזה אחד אבל אני אומר, רוב הבני האדם הם פועלים באופן מסוים, כי הם חשים משהו מסוים שקורה להם פה בתת מודע שמביא אותם להתנהגות האלה. התת מודע, המצב שלו להגן עלינו מפני כל דבר שמתרחש, ובעיקר מפני חוסר ודאות וחוסר ביטחון. אז השאלה פה, האם האנשים מקולקלים, האם האמונות לא נכונות, או האם ההתנהגות מקולקלת? איפה נשים את הפוקוס?